טוב, אהלן חברים, אני שמח ממש שהגעתם לשעת קבלה שלנו. אז בשעת קבלה הזאת מה שאני אעשה זה אני לקחתי כמה תרגילים ספציפיים שאני חושב שהם קשים, לא קלים לפתרון, ואני חושב שהם גם מאוד מסכמים. אז זה יהיה טוב, כי אם עוברים עליהם, עוברים על המון המון תרגילים. אז למשל בחרתי שנפתור את התרגיל הזה. מי שמכיר את התרגיל הזה, אז אולי הוא לא מכיר את התרגילים שדומים לו, אז אני רושם אותם פה. Winter A6, 2017 Summer A1, 13 חורף A6, אז זה בעצם תרגיל שאנחנו פותרים אותו, אבל כאילו בו זמנית פתרנו 4 תרגילים, כי וריאציות מאוד מאוד דומות חוזרות עליו. אני מתחיל בנושא שלדעתי הכי קשה בקורס, הכי מפחיד, שזה תן הזוויתי. בסדר? פייר? אז יאללה, אז בואו נעשה את התרגיל הזה. אז תרגיל מ-2006, ספרינג מועד A, שאלה מספר 6, ואנחנו גם נדבר על האסטרטגיה, איך אני יודע לזהות שזה הנושא הזה, כי זה חלק ממה שקשה בעצם ופתאום בבריחה. אתה לא יודע איזה תרגול אנחנו, איזה הרצאה אנחנו, נכון? אז אני מקריא את השאלה. על שולחן אופקי חלק. אופה. מה זה אומר שעל שולחן חלק? אין חיכוך. בדרך כלל, חיכוך הוא איזשהו כוח חיצוני כזה מעצבן, ואם הוא חלק, זה איזשהו רמז בשבילי שאולי יש שימור תנה זוויתי. מה שאני צריך כדי לדעת שעברנו לתנה זוויתי זה שיהיה נתון איזה מומנט אנרציה, נתון איזה אומגה, אני יודע שאנחנו בכיוון הזה. וגם חיכוך יכול ללכת לכיוון הזה של שימור אנרגיה, נכון? שאנרגיה לא הולכת לאיבוד, אני אעשה שימור אנרגיה מכנית. בסדר? אז על שולחן אופקי חלק מוצבת במנוחה מסגרת ריבועית, אז זו המסגרת. יש לנו מסגרת כזאת, אוקיי? ריבועית שמסתה זניחה עם אורך צלע. הם עשו פה A, שזו בחירה מאוד גרועה, כי A זה כמו acceleration, ובכל שאר השאלות הם בחרו ב-L. אז אני ספציפית הולך להיות שונה מהפתרון בקטע שאני אגדיר L, בסדר? שלא נתבלבל. יש? ויופיע NA, מבטיח לכם, אז עדיף שיהיה L, אוקיי? יופי. המסה של הצלעות האלה זניחה, בסדר? אבל כל אחד מאלה יש לו מסה של M. אתם רואים את זה? מצוין. שבכל פינה של המסגרת נמצא גוף נקודתי במסה M. שני גופים נוספים במסה M מתנגשים באותו זמן במסגרת שלנו. אז אני אצייר אותם. יש לנו פה שני גופים במסה M. הנה הם. אופה. מתנגשים ואופה מתנגשים. אתם רואים את זה? באיזו זווית? אז בזווית שהיא ניצבת לדבר הזה, לציר המרכזי הזה. אתם רואים? 90 מעלות פה אני אעשה. בסדר? מצוין. באיזה מהירות? במהירות V. במהירות V, המהירות V הזאת היא לא נתונה. היא לא מופיעה בגוף השאלה והיא לא מופיעה בתשובות, היא מופיעה רק בציור. מתנגשים באותו, בשתי מסות זו מול זו, באותו גודל מהירות V ובכיוונים הפוכים. רואים את זה? מצוין. בניצב לקו המחבר את הפינות למרכז, ציירתי לכם את הקו, הגופים נדבקים למסות, כך שהמסגרת מתחילה להסתובב במהירות זוויתית אומגה. אז אחרי שהדבר הזה מתנגש, אנחנו יכולים לצייר את זה, אפשר לעשות פה פייס 2, כן, פייס 2 זה הדבר הזה נכנס, נכון? עכשיו אנחנו במין סיטואציה כזאת. אתם מסכימים איתי? כזאת, ולאיזה כיוון הסתובב? ככה או ככה? אינטואיציה, זה דוחף את זה, זה דוחף את זה, הסיבוב הוא כזה. אז יש לנו פה אומגה, וזה כן נתון. יש לנו את האומגה הזה, הוא נתון, V, בסדר? רק ההבדל הוא שעכשיו הדבר הזה נראה ככה, נכון? שני M, הדבר הזה נראה ככה, והדבר הזה נראה שני M. בכוונה ציירתי כאילו שני עיגולים כאלה, מכוערים. זה בעצם אלה שהתאחדו עם המסות האדומות. בסדר? אז זה המצב שלנו לפני, וזה המצב שלנו אחרי. איזה נושא אנחנו מרגישים שאנחנו? תן הזוויתי, איך ידענו את זה? גם כי אמרתי בהתחלה. אבל בלי קשר, אנחנו שמענו על מישור חלק, נכון? אז אין כוחות חיצוניים, אין מומנטים חיצוניים, ומה שהוביל אותי לחשוב על מומנטים וסיבובים זה שהיה נתון שהמערכת אחרי זה מסתובבת באיזשהו אומגה. ועכשיו שואלים אותנו כמה אנרגיה הלכה לאיבוד בהתנגשות. אוקיי? מה הכוונה? אז מה אנחנו צריכים למצוא? אז אני תמיד אוהב לרשום משוואה הראשונה מה אנחנו מחפשים. אז שאלו אותנו E, lost.
כמה אנרגיה עבדה. זה בעצם שינוי באנרגיה. עכשיו, זהירות, לא להתבלבל, זה כמה עבדה. התחלתי מאיזושהי אנרגיה, ואז קרה משהו, ואז הלכה לי לאיבוד אנרגיה. נכון? אז בעצם זו אנרגיה התחלתית, מה לי בהתחלה, פחות סופית. נכון? בדרך כלל אנחנו תמיד עושים את החיסור ההפוך. סופי פחות התחלתי. עוד משהו שאני רוצה שתסתכלו, זה תמיד כשאתם באים לפתור שאלה, תמיד תסתכלו על התשובות. אז אני רואה מספר M כפול A בריבוע כפול W בריבוע. בעצם השאלה שלי, הדבר הזה הולך להיות שווה לאיזשהו מספר שאנחנו לא יודעים. אני נעזר בתשובות האמריקאיות, אני כאילו מרמה, אבל זה מבחינתי מראה ידע, אם אני יכול לפסול תשובות או כאלה, אז זה בסדר, זה לגיטימי. יש חסרונות למבחן אמריקאי, יש יתרונות למבחן אמריקאי, אז בואו נשתדל לבכות פחות על החסרונות וליהנות מהיתרונות. כן, זה מה יש. אז כל התשובות הן מהצורה הזאת. M, A בריבוע, אומגה בריבוע. אם מישהו מהתשובות היה ביחידות לא נכונות, אני... אה? זה, נכון, אתה צודק, זה L בריבוע. תודה. בתשובות זה A, אני החלפתי את זה ל-L, שיהיה יותר נוח. אז אני רואה את אלה, אני מיד בודק, אם פה יש רק מספרים, אני בודק מה היחידות של זה. אם יש איזה יחידות של אנרגיה, אני יודע שפה לא יכול לשבת משהו שהוא לא מספר, נכון? לא יכול להיות פה V או L או M, נכון? אז תמיד כשאתם באים לפתור, תעשו סריקה רגע על התשובות, תראו מה אנחנו מחפשים, ואם אני יכול כבר להעיף מישהו, איך שקראתם את השאלה, למה? כי אם לא יישאר לכם זמן ואתם חייבים לנחש שאלה בבחינה, מה תעשו? תדעו את מי לא לנחש. העליתם את הסיכויים, 1 ל-6 זה סיכוי ממש קטן. אבל חצי, אבל 50%, 50%, 2 שנשארתם, זה סבבה, אוקיי? מעולה. אז אנחנו יודעים מה אנחנו צריכים למצוא, ועכשיו אנחנו נתחיל לפענח. אוקיי, מה זה... וואי, זה יצא לא כל כך טוב האחרי והלפני, מבחינת המיקום, זה מתייחס לזה, זה מתייחס לזה, בסדר? אז מה האנרגיה שיש לי במערכת הזאת, כשאני אומר מערכת, אני מתכוון לקבוצה של מסות, פה אין יותר מדי שאלה מי המסות האלה, זה כל מה שבא הבעיה. אז מה האנרגיה שיש לנו כאן, בסיטואציה הזאת? לגמרי, יש אנרגיה קינטית, למה היא שווה? עוד פעם? עוד לא שומע? לגמרי, אז יש לנו חצי, M, V בריבוע, זה בעצם האנרגיה הקינטית שלו. ומה האנרגיה הקינטית שלו? אותו דבר, שימו לב, שבחלק מהשאלות האלה לא היה מהירות כפולה, לא הייתה, אוקיי? אבל זה אותו קונספט, בסדר? זה מה שאני רוצה שתראו. יפה. מה האנרגיה הקינטית, האנרגיה שיש לי בסוף? ממה היא מורכבת? יש לי כאן מינוס, נכון? וכאן אני צריך לשים, איזה אנרגיה יש לי פה? בדיוק, אחרי שהדבר הזה מתנגש, זה הולך להסתובב, אז יש לי את המקבילה של אנרגיה קינטית קווית, פשוט אנרגיה של סיבוב, מעולה. אז יש לנו כאן חצי, מה המקבילה של מסה? מומנט אנרציה, מה המקבילה של מהירות בסיבוב? מהירות סיבובית, מעולה. ואני אומר, וואלה, את זה יש לי, פצצה, וי אין לנו. נכון? זה לא בתשובות. אני מזכיר לכם. אז את זה אין לנו, סימן שאלה, ואת זה אין לנו. נכון? אז בעצם הצלחנו לפשט את השאלה. השאלה היא, מצא את המהירות ההתחלתית של החלקיקים לפני ההתנגשות, ותמצא מה מומנט האנרציה של אחרי. נכון? שאלה מעולה. אז גם יכול להיות שיש למערכת הזאת גם אנרגיה שהיא אנרגיה קינטית, נכון? אז זה כאן M total, נכון? כפול VCM בריבוע. אז גם נשאלת שאלה, וואלה, האם יש פה דבר כזה? שפה מי הבעיה שלנו? מי אנחנו לא יודעים פה? את ה-VCM. אנחנו לא יודעים אותו, אוקיי? אז את VCM אנחנו לא יודעים. סימן שאלה. אוקיי, אז בעצם, תראו, זו שאלה קשה. לא סתם בחרתי אותה. אבל השאלה הקשה הזאת מורכבת מכמה שאלות קלות. בסדר? יש? סגור. אז יאללה, עם מה נתחיל? אה? עם ה-VCM? אה? אני בעד שנתחיל עם זה. אני אגיד לך למה.
VCM קשור למרכז מסה, ומרכז מסה מתקשר לי גם אחרי זה לדבר הזה, נכון? אז בוא נתחיל דווקא עם המומנט אנרציה, אבל סבבה, יכולת להתחיל עם עם ה-VCM, אין לי בעיה. אוקיי, אז מומנט אנרציה זה נטו משהו גיאומטרי, מה הנוסחה? אני עובר ללוח הזה, בוא נדבר על מומנט אנרציה. מה ההגדרה של מומנט אנרציה? תסכום לי את כל המסות בבעיה, נכון? כפול R, מסות בבעיה. יש לנו כמה מסות? 6, נכון? ואת המרחקים, אבל זה לא סתם מרחק, זה מרחק מאיפה לאיפה? ל-CM, נכון? אז גם פה צריך CM וגם ל-V צריך את ה-CM. בריבוע, בסדר? מומנט אנרציה לא יכול להיות חיובי או שלילי, נכון? תמיד חיובי. מצוין, סבבה, יש לנו את הדבר הזה. אז מי זה היצור הזה? אנחנו צריכים למצוא מה מרכז המסה של הבעיה, נכון? אז מרכז המסה של הבעיה, אני מזכיר מה זה, RCM הוא שווה ל-XCM ו-YCM, נכון? צריך למצוא מה, איפה בעצם כובד, איפה המשקל נמצא, ש-XCM זה סוג של ממוצע. בוא נזכיר את זה, XCM זה ממוצע על המסה הטוטלית שיש לי בבעיה, והמרחק כפול המסה הטוטלית, בסדר? זה הסיפור, בוא נראה למה זה שווה אצלנו. כמה מסות יש לנו? 6M, נכון. יש לנו 6M, ויש לנו כאן, אנחנו עכשיו נאלצים לבחור מערכת צירים. עד עכשיו היה לנו חופש מוחלט, המצלמה לא הייתה איתי, אבל אני חוזר לפה, אוקיי? הנה, הבעיה. אוקיי? אני חוזר לפה, אז אני רק, תיקח אותי לכאן, אני אעשה איזושהי סקירה למי שרואה את זה אחרי. אז הגדרנו מה זה מומנט אנרציה, מורכב מ-X ו-Y, ואנחנו רוצים למצוא מה זה XCM. אוקיי? כדי בעצם להבין, אנחנו יודעים איפה נמצאת כל מסה, אבל זה לא מעניין. אנחנו רוצים לדעת מה המרחק שלה מנקודת מרכז המסה. אז אני הולך לפה, אוקיי? מה שמאוד נחמד בטן הזוויתי, וזה תמיד הטריק שפותר כמעט את כל השאלות, זה אני לא מסתכל על סיטואציה כזאת, אני מסתכל על רגע קטן אחרי שאחרי והתנגשו. זאת אומרת, זה ציור מאוד מפרגן, זה הרבה רגעים, אלא משהו יותר מינימליסטי, משהו כזה. נכון? שניהם, הם. ואני צריך להחליט על מערכת צירים כדי להגיד איפה נמצאת כל מסה. יש אין סוף אופציות לאיפה לבחור. בדרך כלל שתי נקודות מומלצות, או במרכז, נכון? או לדרוס מישהו. מה קורה אם אני דורס מישהו? המרחק ממנו הפך להיות אפס, אז זה מאוד נוח, בסדר? אני אלך על הדבר הזה, למה? כי דרסתי פה שניים במכה. אם אני מחפש את המרחק של שניהם, מ-X, מה אני מקבל? שהמרחק הוא 0. ומה המרחק שלו על ציר X? גם 0. אני הולך לפה, אני רושם, יש לי כאן 3 מסות, מצא מה איתנו? 3 מסות, שהמרחק שלהם מהראשית שלי הוא 0. בסדר? מה קורה עם המסות האחרות? אני חוזר לפה. המרחק הזה, מה האורך שלו? L, נכון? אז יש לי 3 מסות שמה המרחק שלהם? פלוס L. אני הולך לכאן, יש לי פה פלוס 3 N כפול L, והדבר הזה שווה למה? זה הלך, 3, 3, 3 וכאן נשאר 2, M נפל, נשארנו עם L חלקי 2. עכשיו, שימו לב שזה בדיוק אותו דבר לציר Y. אם אני אפתור את זה עבור ציר Y, אתם תראו בדיוק את אותה המשוואה, אז אני חוסך לנו מטעמי זמן. בסדר? אז אנחנו מקבלים ש-RCM הוא שווה ל-L חלקי 2, L חלקי 2 מהראשית שהגדרנו. איפה זה יוצא? נלך לפה, בדיוק. זה RCM. בסדר? יש? אז בעצם כדי לחשב את המומנט אנרציה, כל מה שאני צריך לעשות זה לבדוק מה המרחקים האלה ולהעלות אותם בריבוע. המרחק הזה, המרחק הזה, המרחק הזה, המרחק הזה. נכון? זה כל המרחקים שיש לי. למה הם שווים? RI לשור, אני יכול לעשות פיתגורס, נכון? זה L חלקי 2 וזה L חלקי 2 והם כולם שווים. אתם רואים את זה?
יש? אז זה L חלקי 2 בריבוע. אם יש שאלות, אז דברו אליי. בריבוע. יש? אז הדבר הזה הוא די פשוט לחישוב. אנחנו מקבלים שזה L חלקי שורש 2. זה המרחקים של כולם. וגם בשאלה הזאת, כולם באיזה מסה? M, יש את האלה ששני M, אבל אני יכול פשוט להגיד שהם באותו מקום והם מסה M. נכון? יש שם שניים אותו דבר. אז אני חוזר לביטוי הגדול שלנו פה, את זה היינו צריכים בשביל המרכז מסה, נכון? אז I שלנו הוא שווה לתסכום לי את כל המסות, שאני מוריד את האינדקס I, נכון? כי כולם יש להם את אותה מסה. אני רושם שלכולם יש את המרחק L חלקי שורש 2 בריבוע, וכאן כמה מסות יש לי? 6, סך הכל. אז קיבלנו 6M, L בריבוע חלקי 2, 2 וה6, אז M, L בריבוע חלקי 3. עוד פעם? כפול 3. כפול 3. בסדר? מצוין. כבר יש לנו, אני הולך לפה, את החלק הזה. נכון? סגור? מצוין. איך אנחנו יכולים למצוא את הדבר הזה? אה? עוד פעם? לא, הוא לא נתון. שים לב. רשום פה V, אבל בכל התשובות האמריקאיות, M, L בריבוע, אומגה בריבוע. וכאן יש מספרים, אה? שימור תנע יכול לעבוד, לגמרי. עכשיו תסתכלי, בשימור תנע, מה אנחנו, קווי או זוויתי? זוויתי, סבבה. מה היה קורה אם היינו מנסים קווי? היה יוצא לנו ש-MV, אנחנו צריכים משוואה. משוואה זה משהו שווה למשהו. היה יוצא לנו MV פחות MV שווה 0. וואלה. כאילו, משוואה שלא עוזרת בשום דבר. ברור ש-MV פחות MV שווה 0. אז שימור תנע נכון, אבל הוא לא עוזר בשום דבר. אוקיי? עוד פעם? V שווה לאומגה R. V שווה אומגה R. מה המשפט הזה אומר? המשוואה הזאת, המשוואה הזאת היא מקשרת בין תנועה מעגלית לתנועה קווית. של מי שעושה את התנועה המעגלית. נצטרך את זה לשאלה הבאה. אוקיי? זו נוסחה מצוינת. אבל הוא לא עושה שום תנועה מעגלית. את רואה את זה? הוא הגיע ממקום מאוד מאוד רחוק, והוא פשוט נפגש איתנו. אז להיזהר לא להתבלבל בזה. כן אני אסכים איתך, שכרגע, אם הם עושים איזשהו סיבוב משותף ביחד, אז המהירות של כל אחד, היא המהירות שקשורה לאומגה הזה של הסיבוב, מצייר, הם מסתובבים ככה, נכון? אז יש פה, האומגה כפול המרחק מציר הסיבוב, זה ה-R הזה פה. אז זה כן מתאים אם היו שואלים אותנו שאלה אחרי זה, שקשורה למה המהירות של כל אחד מהאובייקטים האלה עכשיו. אוקיי? חבר'ה, אם יש שאלה כזאת זה מצוין, אני עוצר, כי אז אנחנו מכלילים את השאלה הזאת יותר. המטרה זה לא לפתור את זה. המטרה זה חשיבה, זה אסטרטגיה, זה להבין מה העיקר ומה תפל. אוקיי? נקודה מצוינת. הבנתם אותה? יש? מעולה. סבב. אז אני חוזר לשאלה שלנו. עוד פעם? שימור אנרגיה קינטית? למה אין לנו שימור אנרגיה קינטית? הייתה התנגשות, וההתנגשות הזאת היא מסוג פלסטי. איך ידענו להגיד שההתנגשות הייתה מסוג פלסטי? הם התחברו, הם נדבקו, היה נתון את זה, אוקיי? כדי שנשתמש בשימור אנרגיה, אז זה היה צריך להיות התנגשות אלסטית. דרך אגב, אם היו אומרים התנגשות אלסטית, מה הייתי יכול מיד להגיד? שהתשובה היא אילוס שווה אפס, ואז לא הייתה באמת שאלה, אוקיי? אז זו התנגשות פלסטית יש לנו בסיפור הזה, אבל גם הערה מצוינת, אוקיי? שימו לב לסוג ההתנגשות. יש? מצוין. אז אנחנו ראינו שתן הקווי לא עוזר, מפשילים שרבולים ואנחנו אומרים, יאללה, נעשה תן הזוויתי. אז אני הולך לכאן ללוח, אני הולך לפה, תן הזוויתי. אז איך תן הזוויתי עובד? הוא עובד בצורה הזאת. אנחנו אומרים שהתן הזוויתי לפני שווה, מצלמה איתנו, תודה, לתן הזוויתי אחרי. איך זה שונה מתן הקווי? מה יש פה, איזה הבדל מהותי יש בתן הזוויתי שאין בתן הקווי? ביחס לנקודת ייחוס שבחרנו, אוקיי? סופר קריטי. יש, ברור?
אוקיי, אני חוזר, שאלו, אני מצלמה לפה, למה הטנע הקווי לא טוב לנו? בוא נ... אני ואתה עכשיו נעשה את המשוואה הטנע הקווי. למסה הזאת הטנע הקווי שווה? אפס, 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 כלומר רק האדומים במשחק, נכון? אני עוד לא חייב למקם מערכת צירים, אוקיי? אבל בוא סתם בשביל הנוחות נמקם מערכת צירים כזאת. סתם. למה? כי אני על הקו הזה והקו הזה. 1 פלוס 1 מינוס. אם אתה רוצה לחזור למערכת צירים המקורית שלנו, אין בעיה, פשוט תטיל ותפתור שני תנע זוויתי. אחד ב-X, אחד ב-Y, אוקיי? אבל אם אני עושה את המערכת צירים המסובבת הזאת, אני רואה שהוא מגיע בפלוס MV. פלוס MV. זה P initial, נכון? ו-P final, סליחה, וה-P, זה P initial של הראשון, ו-P initial של השני הוא מינוס MV, זאת אומרת, P initial, P initial, P1 נקרא לזה, ו-P2 שווה 0, כלומר, אני לא יכול לחלץ מפה את V. אתה רואה את זה? עכשיו, אם אני רוצה... מעולה. אז עכשיו השאלה הייתה, אז דבר ראשון כאן, אנחנו יודעים שהטנע לפני הוא 0, אוקיי? עכשיו, הבנתי את השאלה שלך עכשיו. מה שאתה אומר, רגע, בוא נשווה את זה לטנע הטנע שקורה אחרי, נכון? כי הטנע הזה, זאת אומרת, 0 צריך להיות שווה למה? לטנע הקווי, נכון? אחרי, final total. נכון? לפני זה, אני איתך, אנחנו עכשיו בקטע הזה. לפני זה אני רוצה לשאול משהו. מה ההגדרה של VCM? נכון, אבל מה ההגדרה של VCM? VCM, VCM, אני מזכיר, הוא שווה לתגזור לי בזמן את מיקום מרכז המסה. ספר לי לאן, מצלמה איתנו, ראה את זה? מרכז המסה, תספר לי לאן הוא הולך בזמן. אם אנחנו מציבים את המשוואה של מרכז מסה, זה סיגמה M, נכון, R, סיגמה M, נכון? RI, RI, ויש לנו פה את התגזור בזמן, נכון? הנגזרת בזמן הזאת לא משפיעה על המסות, למה? כי זה ירד בחומר. אין לנו שינוי מסה בזמן. אז במקרה שלנו, הוא רק יכול להשפיע עליו. הוא אולי משתנה בזמן, נכון? אז יש לנו כאן, תסכום לי את הנגזרת של המיקום, זה נקרא מהירות, נכון? וזה נשאר אותו דבר. אם אני מסתכל על הדבר הזה, בצורה יותר מכלילה, למטה רשום לי M total. המסה הכוללת של הבעיה. למעלה מה רשום לי? פי טוטל. אמרנו שטנע קווי נשמר. מיד אני רואה שזה 0, כי לפני זה הטנע 0, גם אחרי הטנע 0, אז עזרת לי להרים להנחתה שזה לא קיים. זאת אומרת, המערכת נשארת במקום. יש? לגמרי. אז אולי אני כן יכול לשאול בשימור טנע קווי, אוקיי? אז עכשיו אני הולך לכאן, לבעיה הזאת, ויש לנו את האומגה, נכון? אז אני יודע שכל הדבר הזה בסוף צריך לתת לי אפס, נכון? יש לי כאן לדבר הזה איזושהי מהירות, נכון? להם יש איזושהי מהירות משותפת, לא יש איזושהי מהירות. בואו נעשה עוד צבע. אז סליחה, קצת התאיתי אתכם פה עם הקו חשיבה הזה, ואתה דווקא כן צודק, שאנחנו צריכים להשוות את זה לא לאפס, אלא לפי פיינל טוטל, להגיד שהפי פיינל טוטל שלנו צריך להיות גם אפס, הטנע הקווי. אז אני הולך לפה, אני רק מצייר בירוק את המהירויות, וזה מתקשר למה שאת שאלת מקודם, מה זה האומגה R, נכון? אז כל הדבר הזה, נכון? אנחנו יכולים לסדר אותו כ-P final, הוא שווה בעצם לסכום של כל המסות, נכון? כפול המהירות שלהם, נכון? אז זה מהירות. אני עושה MI כי כאן יש שתי מסות, נכון? אז זה כבר הם לא שווים, נכון? אז אני חוזר בחזרה לשאלה, מה שדיברנו כאן. אז היה לנו פה את הדיון הזה, נכון? אמרנו שהטנע לפני שווה 0, זה אומר שגם הטנע אחרי שווה 0. רק כדי לנטרל את האיבר הזה, הזכרנו מה ההגדרה של מהירות מרכז מסה, שזה בעצם אצלנו בקורס, כי מסה לא משתנה בזמן, זה פשוט מסה, פשוט טנע כולל, חלקי מסה כוללת, אם הטנע הכולל לפני 0 הוא גם אחרי 0 והוא תמיד 0, נכון? אין לנו חיכוך עם השולחן, האיבר הזה מת, גם האיבר הזה מת, זה אומר שהמערכת נשארת סטטית במקום, אוקיי? היא לא זזה, היא רק מסתובבת, בסדר? יופי. עכשיו, מה שדיברנו פה, שיותר נכון יהיה להגיד
שהאנטנה הסופי, נכון? MI, VI, הוא צריך להיות שווה לאפס, ובואו נשאיר את זה לסוף, כן? נשאיר את זה לסוף, נחשב את זה ביחד, נראה אם זה עזר או לא עזר. בכל מקרה, אני כן רוצה שנתרגל את זה, כי יש פה הרבה שיעורים שאנחנו יכולים ללמוד. בסדר? אז אני חוזר לפה, ושאלתי אתכם מה ההגדרה של במה שונה תן הזוויתי מתן הרגיל, ומה שזה שונה זה הנקודת יחוס. צריך לבחור נקודה שביחס אליה אנחנו נחשב את הדברים. איך ההגדרה של תן הזוויתי? אני אזכיר לכם. זה שכלול של התן העקבי. יש פה את התן ה-P של מישהו, אבל לפני זה צריך לעשות לו קרוס של מה? R. שמה R הזה? איזה מרחק זה? המרחק מנקודת היחוס אל המסה שלי. בסדר? ברור? עשיתי פה CM, אני אעשה פה Q. בסדר? מ-Q אל ה-I שלי. אתם רואים שפה אני חייב להגדיר את ה-Q הזה כדי בעצם לדבר, נכון? אחרת אנחנו לא יכולים לעשות את התן הזוויתי. יפה. עכשיו, התן הזוויתי שלנו, לפני, בואו נתייחס ונגדיר כבר סביב מה אנחנו עושים לעשות את החישוב. תראו, מבחינת הגדלים והכיוונים, אני יודע שאני הולך להסתובב סביב מרכז מסה, נכון? כל גוף, אם הוא לא קשור או מחובר במשהו שמאלץ אותו, הוא תמיד יעדיף להסתובב סביב מרכז המסה שלו. אם אני הולך פה לחלק הסופי, כן? אז אני יכול להשתמש בביטוי הרבה יותר פשוט לתן הזוויתי. I, אומגה. זה מישהו שמסתובב רק סביב מרכז המסה שלו, ואין לו מהירות קווית. בסדר? יש? אני אזכיר את הביטוי היותר כללי. היותר כללי זה R מנקודת היחוס למרכז המסה, קרוס V של מרכז המסה M total, כן, זה כאילו בעצם עושה את זה ככה, זה P total, נכון? CM, יש? ועוד I אומגה. אצלנו זה אפס. מסתובבים סביב מרכז המסה ונשארים רק עם הביטוי הזה שאנחנו יודעים את I שלו. מה I שלו? 3M L בריבוע, נכון? זה אנחנו יודעים, זה ה-I. מה האומגה שלנו? היא נתונה, וגם אנחנו יודעים את הכיוון שלה. היא פלוס או מינוס, איך אנחנו יודעים? אז צריך לראות מה הצירים שהגדרנו. אני חוזר לפה. הגדרנו X ו-Y כאלה, זה אומר ש-Z הולך מ-X אל Y, נכון? זה אומר סיבוב שהוא פלוס. רואים את זה? אצלנו לאן אומגה מסתובב? מינוס. זה ברור? או לחזור על זה? סבבה. ברור? אש. אז אני כאן ואני כבר רושם לי, אפשר לעשות פה סוגריים ברובעות, ומינוס Z. מצוין. אז תכף יש לנו את התן הזוויתי בסוף. נשאר להבין מה זה התן הזוויתי בהתחלה. לכל המסות אין תנה, נכון? חוץ מילה, שתיים האדומות. אני חוזר לפה, נכון? נאחות. אז נשארנו עם האדומות, MV. אז אני לכאן הולך, אז אני אומר, יש לי רק שתיים כאלה, והן מתנהגות אותו דבר. אתם רואים את זה? יש לנו פה שתיים זהות, שהמרחק של כל אחת מהן מהמרכז, זה כבר מצאנו את המרחק מה-CM. למה המרחק הזה שווה? L חלקי שורש 2. האנטנה שלנו זה MV, נכון? ועכשיו נשאר להתעסק עם הקרוס. אבל תראו איזה כיף מה הם עשו לנו. נתנו לנו פה 90 מעלות. מה זה אומר 90 מעלות? בדיוק, הסינוס הוא אחד. בכמה וריאציות פה בשאלות, הם נתנו שהמסה מגיעה במהירות כזאת. מה זה אומר? שצריך לקחת רק את ההיטל הרלוונטי, נכון? שקשור לסיבוב. יש פה זווית 45 מעלות כאילו. בסדר? מעולה. אז זה כאילו רמה, אלה תרגילי המשך מי שרוצה. קצת יותר קשה. יופי, אז אנחנו כאן? מהבחינה הזאת, לא מבחינת דברים אחרים. יופי, אז יש לנו את זה, יש לנו את זה. אז אני רושם MV ואני רושם סינוס 90 מעלות, נכון? שזה בעצם 1. ושימו לב שמבחינת הכיוונים, אני יכול לראות מה התן הזוויתי שלהם. אני רואה שהוא מצא מה איתנו? אני רואה שהוא
בא בדבר כזה, איך הוא, מה הטענה הזוויתי שלו ביחס לנקודה הזאת? הוא ירצה לסובב את זה בצורה כזאת, נכון? הוא הטענה הזוויתי שלו, כזה, הוא ירצה לסובב את זה בצורה כזאת, זה גם מינוס סד. בסדר? אני חושב פה. ונשארתי פה עם משוואה סקלרית, כי אני יכול לצמצם בכיוונים, נכון? לסדר, האל הזה עם האל הזה נפל, האם הזה עם האם הזה נפל, זה אחד, זה מת, שורש 2, אנחנו מקבלים V, ועוד משהו שלא אמרתי, יש לנו פה 2 כאלה, 2 כאלה, אז 2 וזה נפל, נשארנו עם שורש 2 למעלה, ואנחנו מקבלים ש-V שווה 3L אומגה חלקי שורש 2. מצאנו את V, נכון? אני חוזר לפה, מצאנו, זה 3L אומגה חלקי שורש 2, את זה מצאנו להיות 3ML בריבוע, נכון? את זה גם מצאנו שזה 0, וכל מה שנשארנו זה לחסר ביניהם, נכון? וסיימנו את השאלה. לא, ה-V הזה... בוא נזכר מאיפה זה הגיע ה-V הזה. אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים לראות כמה אנרגיה הלכה לאיבוד. בואי נעשה זה. אמרנו שאנחנו רוצים לדעת מה האנרגיה שהלכה לאיבוד. בדקנו מה האנרגיה ההתחלתית שלנו. האנרגיה ההתחלתית שלנו נבעה משני יצורים עם אנרגיה קינטית. שני יצורים, שזה המסות האדומות, עם האנרגיה הקינטית הזאת. אבל המהירות הזאת לא הייתה ידועה. עכשיו בעזרת שימור תן הזוויתי, מצאנו את ה... גודל הזה, נכון? אז השתיים הזה והחצי הזה נפל, ונשארנו פה עם M כפול הדבר הזה בריבוע, 3L אומגה חלקי שורש 2 בריבוע, נכון? פחות חצי כפול מומנט האינרציה שמצאנו אותו, נכון? 3ML בריבוע, כן? כפול האומגה בריבוע שווה, וצריך לעשות את החיסור. אם תעשו את החיסור, תוציאו דברים משותפים, תקבלו 3 כפול M L בריבוע, אומגה בריבוע. בסדר? יש? מעולה. עכשיו אני רוצה להראות לכם שאלה אחרת. הייתה שאלה דומה ממש לזאת, אוקיי? אז אני לוקח, מה? כן, אני חוזר לפה, שאלה על זה. איך אני קובע? מה? אוקיי, איך אני קובע את הבחור של המרחק? זו הייתה שאלה. הצד הזה. אוקיי. בצד הזה, שים לב, זה ברור איך מוצאים את זה, כן? זה המרחק מנקודת היחוס. אצלנו מה בחרנו שנקודת היחוס תהיה? CM. למה בחרנו שנקודת היחוס תהיה CM? כי אם אני בוחר את זה, הביטוי הזה יוצא ממש ממש פשוט, נכון? המרחק של CM מ-CM הוא 0, אז הדבר הזה מאפס לי את הסיפור, ובלי קשר, אצלנו גם זה 0, נכון? זה כאילו 0 קרוס 0, זה מה שיש לנו. אז באופן כללי אני מעדיף לבחור סביב מרכז מסה, כי זה נוח מהבחינה הזאת. בצד השני זה יצא לי נוח מהבחינה הזאת. להיות האמצע של המרחק משניהם, ואז התן הזוויתי של כל אחד מהם היה שווה לאחר. לעשות 2 כפול הביטוי הזה. אז היה לזה יתרונות בשני האגפים. אבל מספיק אחד כדי שאני אבחר את ההחלטה הזאת. אבל שימו לב שיש לכם את החופש. איפה כדאי לשים את זה? בדרך כלל במרכז המסה, או במקום אסטרטגי שממנו קל לחשב דברים. באמצע הקורה, בחלק העליון של הקורה, כי זה מאפס לי דברים. אבל אני כן רוצה שתראו פה, שכדי לחשב את מומנט האנרציה, וכדי לחשב את הטנע הזוויתי, לא השתמשתי באותה מערכת, לא, באותו מיקום. אתם רואים את זה? זה לא היה אותו אחד. מומנט אנרציה זה משהו שאני יכול לחשב על הטוש הזה, על הבקבוק, זה לא קשור לשאלה. זה קשור לאיך אתה נראה במרחב, בסדר? מה הצורה שלך? אתה ריבוע, אתה מעוין, אתה הרבה מסות פה, מעט מסות שם. זה תכונה, זה כמו צבע עיניים. אפשר לראות בצבע עיניים של מישהו בלי קשר למערכת צירים.
בסדר? אוקיי? מעולה. מה שרציתי עכשיו שנעשה, תראו, את השאלה הזאת פתרנו, רציתי ששנייה נדבר על השאלה הזאת. בסדר? 17SA1. אז מה היה שונה בשאלה הזאת? מה שהיה שונה בשאלה הזאת זה קצת הנתונים בהתחלה. איפה המחק? הנה. אז הנתונים בהתחלה היו טיפה שונים. אני רושם את ה... אז יש לנו עדיין שוב את הקובייה הזאת. לא קובייה, את המסגרת הזאת. ועכשיו אומרים לי שהמסגרת הזאת היא כבר מסתובבת. היא כבר מסתובבת. היא מסתובבת בפנן שלה, ומגיעים... מגיעים, היא מסתובבת. מה זה אומר? זה אומר שיש לו פה מהירות, פה נעשה זה בירוק. יש לו. איפה הירוק שלי? כאן. היא כבר מסתובבת. בסדר? אופה. אומגה 0. אופה, אופה, אופה ואופה. היא מסתובבת. ועכשיו יש לנו שתי מסות שרוצות להתנגש במסגרת הזאת, זה קלאסי. שרוצות להתנגש במסגרת הזאת, ומה שקורה זה ככה, יש פה את המסה הזאת, יש לה M, אבל יש לה מהירות, שימו לב, גם לכיוון, אבל יש לה מהירות 2V0 בכיוון Y, וכאן יש מסה אחרת עם מהירות V, אבל במינוס Y, היא גם M. רואים את ההבדל? סבבה. עכשיו, מה ששואלים אותי, זה מה המהירות של מרכז המסה. עוד פעם? לא שמעתי את השאלה? כן, יש כאן, סליחה, יש פה V, יש כאן V וכאן יש שני V. מה ששונה זה הכיוונים, ושפה יש את השתיים. לגמרי, וגם עוד משהו שונה מהשאלה הקודמת, המסגרת כבר מסתובבת, סגור? והם לא באים בזווית, הם לא באים בניצב לסיבוב, הם בום, פשוט נכנסים ככה. אתם רואים? זו המהירות, נכון? והם באים בצווית כזאת. יפה. אז יש לנו סיבוב התחלתי, זה, אני מדגיש, אנחנו עכשיו ב-17SA1, אבל זה גם יעזור לכם ללפתור את אלה, מי שרוצה. זה גרסאות יותר משוכללות של השאלה הקודמת. יפה. או יותר קלות, כזה לכאן ולכאן, פשוט דברים טיפה שונים. אבל הרעיון מאוד מאוד דומה. אז עכשיו שואלים אותנו מי זה ה-VCM. תזכירו לי מה זה VCM. עשינו מקודם את ההגדרה, זה בסך הכל P total, חלקי M total. נכון? אצלנו בקורס, כי המסות שלנו לא מאבדות מהמסה שלהם במשקל, דיאטה ירד מהחומר. כן? גם body builder, זה גם ירד מהחומר. לא עולה ולא יורד. כן? מעולה. עכשיו שימו לב שיש לי את הכל. אתם רואים את זה? אפילו שיש אומגה, אפילו שנתון שהמשטח חלק, אפילו שראיתי כבר שאלות כאלה בעבר, לא חייבים פה תנע זוויתי. אתם רואים את זה? כל מה שצריך זה למצוא את התנע הקווי. אז זו הייתה השאלה. מה התנע הקווי? אז M total שלנו במקרה הזה הוא נשאר 6M, נכון? התנע הקווי שלנו נבחר מערכת צירים כזאת. תגיד לי אתה, למה... מכרתי מערכת צירים כזאת. כן, למה בחרתי דווקא את זאת? בדיוק, זאת תשובה תמיד, כן? גם אם אתה לא יודע, תגיד, זה נוח מערכת צירים כזאת. בחרתי את זה כי זה נוח, כי כל האיברים שיש להם מהירות, הם בכיוון הזה. מהאיברים שמסתובבים לא כל כך אכפת לי. למה לא אכפת לי? כי התנע שלו הולך לאזן את התנע שלו. אתם רואים את זה? עשינו זה בתרגול עם המחליקי קרח. התנע שלו... הולך לאזן את התנע שלו, הקווי. בגלל זה אנחנו צריכים תנע זוויתי, אנחנו מבינים שקורה פה משהו. אבל תנע קווי לא מספר לנו כלום, נכון? יש פה אפקט שהם עובדים ביחד, החבר'ה, ויוצרים את הסיבוב. מעולה. אז כאן, 6M, וכאן יש לי בפי טוטל רק את האדומים. אותו דבר כמו מקודם. אז מה יש לנו? יש לנו, אפשר לרשום בירוק, אתם יודעים מה. יש לנו 4M, 4 כפול, M כפול 0. זה התנע של כל מי שבתוך המסגרת, אתם רואים? התנע שלהם מבטל אחד את השני, אבל יש לנו את שני V
נכון? כפול M, שזה זה שבא מלמטה, ויש לנו את מינוס VM שבא מלמעלה. נכון? ועכשיו, ה-VCM הזה, יש לו ערך, ששונה מ-0, אתם רואים? אז אני מסדר את זה, אז זה פחות זה, נותן V, M ו-M נופל עם ה-M הזה, נשארתי עם 1, V חלקי 6, נכון? בכיוון Y, שניהם באו בכיוון Y, אפשר אפילו לרשום פה Y, Y, נכון? זאת אומרת, מה יקרה אחרי ההתנגשות? תהיה איזושהי תנועה, באיזה כיוון? בכיוון החיובי. אז כנראה אני אשאר עם הסיבוב הזה, ואני לא בטוח, אולי לא, כן? צריך לעשות את החישוב, לראות מה אומגה אחרי. אוקיי, מי שרוצה אחת מהם זה למצוא את האומגה אחרי, שאלה קצת יותר מורכבת מתמטית. בסדר? אבל אני חושב שהשאלה הזאת היא די נוגעת ברוב האספקטים של תן הזוויתי שאנחנו צריכים. בסדר? יש? ההבדל הקטן הוא שאולי מומנט אנרציה יכול להיות נתון. למשל קורה, או לא יודע איזה, או כדור כזה שמסתובב, או כל הדברים האלה זה מומנטי אנרציה מוכנים להשתמש. סבבה? מה? לגמרי, אחרי ההתנגשות תהיה תנועה של, אם הם מתחברים, כן? הם מתחברים, אני יודע שכל המערכת הזאת ביחד תנוע בכיוון הזה. אם המערכת נשברת או משהו כזה מורכב, יכול להיות שתהיה תנועה ב-X, אבל אני יודע שבסך הכל היא תתבטל מבחינת התנה. אה? אתה מסכים איתי שהתנה הקווי חייב להישמר? התנה הקווי כרגע הוא רק חי ב-Y. אין תנה קווי ב-X. אתה מסכים? כן. נכון? כי אם יש תנה קווי ב-X מאחת המסות האלה, הוא מתבטל על ידי הנגדית. בגלל זה אני יודע שהתנה הקווי יישאר רק ב-Y, ובגלל זה אני יודע שהמהירות של מרכז המסה, שתלויה באופן ישיר בתנה, תישאר רק ב-Y. בסדר? מעולה. דבר אחד שחשוב לי להגיד, משפט שטיינר. לוודא שאתם יודעים אותו. אוקיי, זוכרים איזה משפט שטיינר? משפט הצירים המקבילים, זה שם שאני יותר אוהב, כי זה בדיוק אומר מה צריך לעשות. זה אומר שאם יש לנו חפץ, איזה חפץ אתם אוהבים? קורה? מצלמה? אני רק מזכיר, נגיד הקורה הזאת. אומרים לכם, הקורה מסתובבת סביב זה, זה ידוע. כן? נראה לי ML בריבוע חלקי 12, תקנו אותי אם אני טועה. סבבה? עכשיו, אם אני רוצה לבדוק סיבוב סביב הנקודה הזאת, או סביב הנקודה הזאת, אין בעיה. המומנט אינרציה הולך לגדול, כי פה היה הכי כיף להסתובב, זה מרכז המסה, נכון? אז כמה הוא הולך לגדול? הוא הולך להיות מה שהיית מקודם, פלוס המרחק החדש, נגיד אתם רוצים לפה, D, D בריבוע כפול המסה של כל הדבר הזה. אוקיי? יש? אז זה עוד כלי מאוד מאוד חשוב בתן הזוויתי. יש? מצוין. טוב, אני רוצה לעבור, יש עוד שאלות? כן. אם אני רוצה לחשב מומנט אינרציה חדש על גוף, זה שטיינר, ואם אני רוצה, אם נגיד נדבק גוף אחר, זה כבר לא שטיינר, זה כאילו הגדרה. אוקיי, אבל עדיין שטיינר יכול לעזור לך מאוד, תסתכלי. אני אנסה לחדד את השאלה שלך, תגידי לי אם קלעתי, אוקיי? שאנחנו רוצים, בוא נהיה כאן, אוקיי? שאנחנו רוצים, מצלמה איתי? כשאנחנו רוצים לחשב מומנט אנרציה, הנה, כל מה שאני עושה זה אני אוסף מסות. אוסף מסות ואוסף את המרחק שלהם, נכון? אז אם יש לי איזשהו חפץ שהוא מאוד מגעיל, כן? סתם, בוא נעשה, נגיד את הדבר הזה. יש לי איזה חפץ כזה, לא יודע, כזה וכזה פה, בסדר? וכזה פה, זה משהו כזה. כשאני עושה את מומנט האנרציה, אני צריך לסכום את התרומה של כל המסות שמרכיבות את המוט הזה, כן? וכל המסות שמרכיבות את ה... לא יודע, את המסות האלה, כן? זה, אם אני יודע איפה זה נמצא, המיקום הזה, אני יכול בעצם לפשט את מומנט האנרציה ולהגיד, שמע, נגיד, בוא נבחר נקודת סיבוב, לא יודע, נגיד זאת, אוקיי? סתם. איך את המומנט אנרציה שלו סביב זה, אני יודע לחשב, עם שטיינר, כן? אז I קורה סביב נקודה חדשה, אוקיי?
ועוד, את אלה אני יכול להשתמש בנוסחה הישנה. MI, RI בריבוע מהסיבוב, כן? סיבוב. נכון? ציר הסיבוב. כאן זה לא מ-CM, זה היה בשאלה הקודמת CM. פה זה מי? איזה? ציר הסיבוב. ציר הסיבוב. במקרה שלו זה המרחק הזה, במקרה שלו זה המרחק הזה. נכון? אתם רואים את זה? אז אני יכול פה את הדבר הזה להגיד, נו, זה ICM של קורה, פלוס התיקון D בריבוע M. אז את רואה שעשיתי מין קומבינציה כזאת? יצא לי גיטרה מכוערת מאוד, אבל נכון? עם כל המיתרים, סתם. ניסיתי לחלק למסות קטנות יעני. אבל כאילו את הדבר הזה המורכב, את יודעת להתמודד איתו. ואת המסות הנקודתיות, את יודעת להתמודד. בעצם לקחת את הסכימה הזאת ופתחת אותה. אמרת, אוקיי, הסכימה הזאת היא מורכבת מסכימות של קורה, כל המסות והמרחקים שלהם מהקורה, פלוס המסות הנקודתיות שהן פזורות לי בכל מקום. בסדר? אז שטיינר מאוד מאוד חזק בנושא הזה, כן. זה? אוקיי, זה המרחק שאתה צריך לדעת. מה המרחק? D, מאיפה שאתה כן יודע לחשב את מומנט האנרציה של מרכז המסה. עכשיו שוב, זה מרכז המסה רק של הקורה. יש לי מה? נכון, זה נקרא לזה L1 ו-L2. M2 ו-M1. כן, זה דברים שאתה צריך לדעת בשביל זה. נכון? המצאתי פה משהו כאילו על ההיסטור, אבל זה משהו שיכול להופיע. יכול להיות, כאילו קורה ומסה, זו אסטרטגיה טובה. כן. אם משהו מתפרק, הוא יכול לגרום לתנועה זוויתית. שוב, זו שאלה. מה ששאלו פה זה אם מסה מתפרקת, איך אני מחשב את מומנט האינרציה, לאיזה מסות להתייחס? אז השאלה היא, מה המערכת שלך? אוקיי? אם אתה בוחר להתייחס רק לתכונות שקשורות למסות שנשארו מחוברות, אז אתה מגדיר מערכת כזאת, נכון? ואתה מתייחס אליה ואתה חושב את מומנט האינרציה שלה, אוקיי? אבל אם אתה מתייחס לכל המערכת, אתה צריך גם להתייחס לזה שהתנתק. כי האנטנה הזוויתי שלו הלך לאן שהוא. בסדר? בשביל שימור אנטנה זוויתי. אוקיי? בסדר. טוב, אתה יכול גם לחלק את האנטנה הזוויתי לכמה חלקים. המערכת הזאת ועוד המסה הזאת שברחה. ואז עבור המערכת שנשארה, אתה מחשב את מומנט האנרציה שלה בלי המסה שברחה. הפרדת את זה בצד. כן, כן, לגמרי. סבבה? עוד שאלות או שאנחנו עוברים לשאלה הבאה? סבבה, יופי. אז אני עובר לשאלה הבאה. אם יש לכם שאלות ביוטיוב, תכתבו לי למטה, בסדר? יאללה. עצרנו את הסרטון.